שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת גזר פחושה ומאוד טעימה. המצרכים הם 2 כוסות גזר מגורד, 3 כפות סוכר חום, חצי כפית קינמון, 3 ביצים, 3/4 כוס סוכר לבן, 1.5 כוסות קמח מנופה, כפית אבקת אפייה, 3 כפות קוקוס טחון, 2 כפות מלאות אגוזים טחונים, רבע כוס מיץ תפוזים וחצי כוס שמן. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את הגזר, הסוכר חום והקינמון, מערבבת היטב ומניחה בצד. אני שמה בקערה את הביצים והסוכר ומערבבת היטב. אני מוסיפה אגוזים, קוקוס, אבקת אפייה וקמח ומערבבת היטב. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי, 140 גרם לכוס. אני מוסיפה את הגזר, מיץ תפוזים והשמן ומערבבת היטב. מעבירה לתבנית אפייה משומנת. למלות עד גובה
3/4 מהתבנית. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-45 דקות. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.